בכל ציור, מה שאנחנו רוצים, שיהיה לנו איזה משהו מעניין, שבגללו שווה להתחיל לעשות את כל היקיצה בבוקר ולצאת לשטח. וזה האחריות של כל אחד לחפש משהו שיהיה לו מעניין. אז זה הדבר הראשון שאנחנו רוצים לחפש. זה לא בגלל שמשהו נראה יפה בעיניים, יפה גם לצייר אותו. אז אפשר לחשוב על העניין הזה ולראות מה מעניין אתכם, לחפש מה מעניין אתכם. מה שאני רוצה זה לצייר את השובח הזה של התנשמות של ההדברה הביולוגית, כן, של ההדברה הביולוגית. הדברה ביולוגית זה אומר שזה הדברה בלי חומרים, אלא זה... לא, הבנתי, אבל מה זה קשור לתנשמות? זה תנשמות, עושות את זה. זה תנשמת, יושבת פה. עכשיו... אמיר, למה חילקת לארבע? אתמול לימדת אותנו על השליש, שליש, שליש. זה לא איזה... שליש, שליש, ובאמצע חצי ובארוך חצי, ובאלכסונות. תראו, כל האינפורמציה שאמרתי לכם, זה לא משהו שהולך להשתנות, אלא אנחנו כל הזמן מוסיפים עוד ועוד. מה שאני רואה כאן, זה שקו המים שעליו יושב השובח והעץ, הם נמצאים במרכז הקומפוזיציה שלי. זאת אומרת, ככה אני רוצה לראות את זה. מתוך מחשבה, שאם אני אשים כאן את החלק העליון של העץ, אז מה שאנחנו אומרים שההשתקפות היא אותו דבר, אוקיי? אנחנו רוצים לזכור את זה. ההשתקפות היא אותו דבר מבחינת הגובה מקו המים. זאת אומרת, מקו המים עד למקום הכי גבוה של העץ, ומקו המים עד לסוף ההשתקפות זה אותו דבר. פשוט זה מכפיל את עצמו. עכשיו, מה שאני רוצה זה שיהיה לי בתוך הציור, שיהיה לי את ההשתקפות. אפשר גם להחליט שמספיק לי לעשות עד ההשתקפות של השובח, ואז אני מוותר על חלק כאן. אני רוצה להשאיר את הכל. זה נראה לי מעניין המשחק הזה. מבחינת העניין, לא, שמתי פשוט על קו האמצע, בשביל לראות את זה, זה, ה-C יהיה כאן, C של העץ יהיה כאן, וזה יהיה כאן, כן? אבל קו האמצע נותן לי איזושהי חלוקה, שאני אדע קצת, אתמול עשינו את ה-X'ים, נכון, אמרנו? אז אני יודע שהאמצע, אז אני לא רוצה את זה בדיוק באמצע, כן? אתה לקח את זה יותר ימינה. מה זה? בואי תסתכלי, ו-1, 2 ו-3, זה שליש, 1, 2 ו-3, זה הגובה. זאת אומרת, השובח בעצם יהיה כאן, ואם הוא יהיה כאן, אז ההשתקפות שלו היא תהיה כאן. זאת אומרת, יהיה כאן איזה משהו, אולי טיפונת נגדיל את זה קצת, נסדר את זה. עכשיו תראו, הציור הוא איזה משהו שהוא נבנה תוך כדי, יותר גבוה, יכול להיבנות תוך כדי, ואז... לא, טיפה יותר... גבוה. ממש אפשר להיות מתמטיים כאן בעניין הזה ולראות איך זה לאט לאט מסתדר. אז יש לי כאן בעצם את הנושא המרכזי שלי, שזה השובח הזה שהוא יחזיק. למה הוא נושא מרכזי? משום שמבחינת הנוף, ואני קצת רוצה לבטל את הבניינים שיש מאחור, הוא איזושהי נקודה בהירה שאחר כך תהיה לי ביחס לשמיים, נקודה בהירה ואדומה, כאן בכל הירוק הזה, וזה ימשוך את כל תשומת הלב. המטרה שלי, לחפש עכשיו איך אני יכול לאזן קצת את העניין הזה, 1.5, יש לי 1.5, אז פה יהיה לי הפסגה של הגבעה, לא הגבעה, זה... הרי נפתלי פה זה החלק הגבוה שלהם, זה יהיה כאן וכאן. זה הפרונקל. זה הפרונקל? פרונקל,
פה יש כאלה שקוראים לזה פרונקל. כן. אני לוקח אלכסון מהפינה של הגג, לראות איפה זה ייפול, וזה יורד למטה, וזה יהיה קצת ככה, יישבר, ויהיה טיפה ככה, זה יהיה הרי נפתלי, פה זה יהיה ככה, וזה יורד למטה. שמה שיש לי בקו הזה בעצם, יש לי את באמצע, יש לי את הקצה של השדה, ואז פה באיזשהו מקום אני אשתול כאן עץ, פה אני אשתול עץ קצת יותר גדול, אפילו קצת נקטין את זה טיפה. אמרנו שכאן יש לי את העץ הזה, הוא מרובה בעלים, הוא לא ממש, הוא יותר שיח שהתפתח, נכון? זאת אומרת שזה משהו ב... נגב את זה. העץ הזה, פה, העץ הזה. כן. כן. כל העסק הזה יכול להתחיל מכאן ולטפס, מטפס למעלה. אני רק אסמן אותו בשלב מסוים. נשבר מהר היום. מה זה? זה החלק הקרוב. כן, זה החלק הקרוב. וכאן יש לי את הצמחייה הזאת שיש לי אותה. אמרנו שזה מגיע, נכון, מגיע לכאן. כל ההשתקפויות. פה לי השתקפות הזאת, עוד איזה עץ שיש פה מאחור. ההר גם, הוא משתקף לי כאן. אמרנו שאנחנו רוצים לקבל, בואו נראה את זה, מהקו שלו עד הקו שלו, מכאן לכאן, זה מכאן לכאן, זה יגיע לכאן, זה יהיה פה, נכון, זה יהיה כאן. מבינים מה אני עושה? רואים את זה, נכון? זה... לקבל, זה מתחיל מפה, ההשתקפות שלו מתחילה מפה, היא לא מתחילה מכאן. אם אני בודק אותו עם האדמה, אז הוא ממש מגיע מהקו שלו, המפגש שלו עם האדמה, הוא יגיע לכאן. כן, תסדר את זה. בסדר? פה על קו המים, זה קו המים, ופה על האדמה הוא מגיע לאדמה. אל תחשבו שזה מכאן לכאן, יצא לכם פה השתקפות וזה יהפוך לכם מהרי נפתלי לקילימנג'רו. אוקיי, זה יהיה כאן. פה אני רוצה משהו מעניין. פה זה נראה לי כאן שחסר. חסר איזושהי... מפה זה ירד לכיוון הזה. זה ימשיך קצת לכאן. נטפל קצת בכיוון. אז נכניס כאן איזשהו שיח. נכניס אותו לפה. נכניס את זה, נשים כאן את זה, את השיחים האלה שיתנו לי קצת. שבירה כאן, זה יהיה השתקפות לכיוון הזה, ובעצם הקומפוזיציה שלי מבחינתי היא סגורה. מה זאת אומרת סגורה? יש איזו חלוקה שהיא יכולה להיות מעניין. כאן יש לנו את העץ הזה, הירוק הזה שנמצא כאן, פה יש לי את השובח, שאמרנו שהוא יהיה כתם לבן, פה יש לי את הפיק של הזה, אם אפשר לעשות גם אם רוצים את האנטנה שיכול להיות... לתת איזשהו עוד איזשהו אלמנט אנכי. זה... הגדה הזאת אני לא רואה אותה. מה שאמרנו אתמול, אם אתם זוכרים, אנחנו מתחילים את הציור שלנו בעיקרון בין 6-8 מטר מאיתנו. זאת אומרת, אתם לא רוצים להסתכל כאן למטה ולהרים את הראש, זה משהו לא טבעי. אם אתם מסתכלים לכיוון הנושא שלכם, לכיוון הנוף, ואומרים מה אני מצייר, אתם יכולים פתאום להרגיש את הזווית, את האלכסון שיש לכם מהעין אל האדמה, איפה זה מתחיל, אתם מתחילים ממש לראות. אם אנחנו צריכים להוריד את הראש, זה כבר הופך להיות עין הדג, וזה פחות טוב מבחינת הציור. אז זה בגדול, זאת הקומפוזיציה שלי בגדול, איך אני רוצה לטפל בה. יש כמובן כאן, אני רואה עוד עץ שאפשר להשתמש בו. העצים האלה, הרבה פעמים, לא צריך לצייר אותם ממש, זאת אומרת, אני ככה, זה מה שאני חושב כרגע, לא ממש צריך לצייר אותם לפרטי פרטים, אבל יש משהו שהוא המבנה שהוא מתחת לציור. אותו מבנה שאנחנו מרגישים אותו, אבל לא יודעים בדיוק למה. אז אפשר לחשוב על הקו הזה כאיזשהו קו אנכי שהולך לכל הזה. כמו שיש לנו כאן את זה שהולך לכאן, זה שיש לנו פה קו, שיש לנו פה את הקו הזה, שיש לנו פה את הקו הזה, וכמובן... האלכסון הזה, או הקו האופקי הזה, או איזה אלכסון שנוצר כתוצאה מזה, או המשולש הזה שנוצר כאן כתוצאה מההשתקפות. כל הדברים האלה זה צורות
שאנחנו מרגישים אותם, אבל אנחנו לא קוראים להם בשם, כי אתם לא תגידו עם שולש היפה, אז הם תגידו או איזה עץ, או תגידו איזה שובח וזה, אבל מבחינת התת-מודע שלנו, הוא קולט לגמרי את כל החלוקות האלה, ואל תשכחו שאנחנו בעצם מסתכלים על דו-מימד, כן? אנחנו מסתכלים על משהו שהוא אשליה של עומק, הוא אשליה של מציאות, אבל הוא גם בעצמו, הוא דו-מימד. אז בדו-מימד אנחנו רואים את הדברים האלה. זאת אומרת, החלוקה הזאת של כאן, חצי וחצי, החלוקה הזו של כל זה, החלק הזה מול החלק הזה. החלוקות שנוצרות כתוצאה מכל מיני כניסות ויציאות של צורות, שבעצם מייצרות לנו את העניין בציור. אז זה השלב הראשון של הציור. עכשיו, אנחנו רוצים לחשוב על הציור קצת בהתחלה, לא ישר אני מערבב בדיוק את הצבע שיש כאן על הגדה, על השיח. זה משהו שהוא לא נכון מבחינת ההתפתחות של הציור. אני רוצה לחשוב על הציור כאיזשהו אלמנט שיש בו ארבעה טונים באופן כללי. ואני אומר לכם, סוג של חוק, חשיבה, שכל פעם אתם רוצים לשאול את עצמכם האם זה באמת ככה, האם זה נכון, בתנאים שאני מצייר אותם. אז אמרנו, מספר אחד, מקור האור שלנו, הבהיר ביותר, זה יהיה השמיים. עכשיו, תראו איזה יופי הציפורים פה למעלה. עכשיו תראו, הבהיר ביותר זה מתייחס אל האור, כי יכול להיות שהשובח הזה הוא יותר לבן, כן? אבל כשאנחנו מדברים על מסה בהירה, מאיפה מגיע האור, אז אנחנו מקבלים אותו מהשמיים. זה דבר אחד. דבר שני, או מספר שתיים, זה תהיה לנו האדמה שבעצם מקבלת, נגיד ישר, את השמש מלמעלה ומחזירה באותה מידה. הערים, בגלל השיפוע שלהם, בגלל הזווית שלהם ביחס לשמש, הם יהיו אלמנט מספר 3. והעצים, לא איזה היילייט שיש לעצים, אבל העצים כעיקרון, כאיזה משהו אנכי, שהוא בעצם המשך של קרני השמש, הוא יהיה מספר 4. יש לנו למעשה 4 טונים, שמיים, אדמה, הר שהוא בעל אחסון, והעץ שהוא אנכי. אז מה שאני הייתי רוצה בשלב הראשון זה לקבוע את המפתח שלי. עכשיו המפתח שלי הוא משהו שהוא יכול לזוז קצת במהלך הציור, אבל הוא מתחיל לי את הציור. והמפתח שלי הוא האור, ואחר כך אפשר לחפש באיזשהו מקום את המקום הכהה, ואז יש לי איזשהו משחק ביניהם. אז אני משתמש כמובן בלבן. אנחנו אומרים שהחלק התחתון של השמיים, זאת אומרת החלק התחתון, זה אותו מקום שהם נפגשים עם הנוף, הוא בהיר וקר. עכשיו תלוי כמובן במזג האוויר, באיכות של התאורה ועל איזה נוף אנחנו מדברים. אז כרגע יש לנו איזושהי ירקרקות בחלק שפוגע בנוף. אם אנחנו נרים את העיניים למעלה, אנחנו נראה שבמרום הרקיע יש לנו קצת יותר אדום. אז אנחנו אפשר להשתמש בצורה הכי פשוטה וישירה בסרוליאן. הסרוליאן הוא כחול, כחול ירוק, והוא קר, אנחנו אומרים לו שהוא צבע שהוא קר. ואני מוסיף לו טיפה צהוב נפולי, נייפלס ילו, על מנת לקבל איזושהי סוג של ירקרקות. לא, היה בקשימה? יש לי במקרה 7 קופסאות של נפלס ילו באוטו, לא במחיר מופקע. אוקיי. אז תראו, זה יותר איזשהו רעיון של הטון ושל הצבע מאשר השמיים שהם גמורים לגמרי. רק שנייה. זה כחול קובלט.
אוקיי? שאני שם אותו כאן. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, שאנחנו הרבה פעמים שוכחים אותו, כי השמיים הכחולים בעמק החולה, הם יכולים להטעות אותנו לפעמים שזה כאילו שזה פלקט, אבל זה לא פלקט בעצם, זה... יש פה הרבה תנועה, כן? יש פה הרבה תנועה... נראה לי גמור הציור. יש פה הרבה תנועה, גם בגלל, אתם רואים גם עכשיו, איך שאני בשלוש דקות שהתחלתי לצייר, נהיה יותר אביך. רואים את זה? נכון? נהיה יותר אובך קצת. זאת אומרת, יש איזה משהו באוויר שהוא קצת מלכלך את הרעות, ובאיזשהו אופן אפשר לחשוב על זה גם כאיזה סוג של שכבות. זאת אומרת שהשמיים הם לא איזה צביעה ככה, ניקח ריסוס ונצבע, אלא יש בהם איזה משהו שהשכבות האלה, שזה אוויר, מייצרים לנו את התחושה החומרית של השמיים. כן? עכשיו זה יכול להיות... זה. עכשיו אם אני רוצה בכוח, נגיד בכוח לעשות... זוז רגע. אם אני רוצה בכוח לעשות את המעבר, בכוח הכוונה כאילו להראות לגמרי שזה הולך מהסרוליאן דרך הקובלט אל האולטרמרין, אז אני אשים אותו כאן קצת. עכשיו אני יודע שבטווח הזה, אין כל כך מעבר, אבל אם אני מייצר מעבר, אז העין שלנו קולטת איזושהי תנועה, זוג של תנועה. אז אנחנו רוצים לעשות את התנועה הזאת. יותר מודגש, פחות מודגש, זה כבר עניין של סגנון ועניין של טעם ואיך אתם מציירים. אבל אפשר לחשוב על זה שאתם לא רוצים שיש שום קטם, בייחוד לא בשמיים, שהוא ככה, אתם יודעים, איזה מין צביעה כזאת. כי מיד יש את ה... את ההתייחסות שלנו למה שקורה. נפלו לי פה מכחולים. עכשיו, הדבר הבא שהוא יכול להיות מעניין, זה לחפש את הטון של הערים. עכשיו, הערים, אני רוצה להגדיר אותם, זה מין סוג של ירוק סגול כזה, יש איזה משהו בצבע. דרך אגב, ככל שהשמש תעלה, הצבע יהיה טיפה שונה. אנחנו רואים הרבה יותר חזק עכשיו את הצבע שלהם. שהוא משתמש אולי קצת בעיני פסיאלו. שזה משהו שיכול להשתנות תוך כדי העבודה. בואו ננסה, אני כאן. בואו ננסה לשים את הצבע הזה, אני רוצה לראות את הצבע הזה, מה הוא, מה לדעתכם הוא? כהה מדי, נכון? כהה מדי. אוקיי, אז הוא קצת כהה מדי, וזה מעניין, כי על הפלטה, אם אתם מסתכלים על הפלטה שלי, הצבע הזה הוא לבן. על הפלטה הוא לבן, ואני שם אותו, בסדר, אני אומר, שהנה תראו את הצבע השני, הוספתי קצת נפס אלו, הצבע... אז אני מסתכל קודם כל על הטון, יכול להיות שעם הצבע אני קצת... זה יכול להיות טיפה יותר מעניין הצבע הזה. תראו גם איזה הבדל יש לנו כאן, שזה יכול להיות קצת יותר, טיפה יותר מדויק. פה יש איזה אלכסון כזה שאני רואה בהר, שאפשר לתת איזושהי נגיעה. דרך אגב, אני מצאתי... שיש, כשמציירים נוף, יש לא מעט אדומים בנוף, למרות שאנחנו לא... הבהירים לפעמים אדומים והם לא איזה לבנים או משהו כזה. זאת אומרת, לחשוב עליהם כסוג של איזשהו צבע טיפה יותר חם ברמה הזאת. עכשיו, משהו לגבי המפגשים האלה. ככל שמשהו יותר קרוב אליי, ככה הוא יהיה יותר חד, יותר ברור, יותר קונטרסטי ועם צבעים יותר ברורים. ככל שזה מתרחק ממני, זה יהיה יותר מטושטש. אז אחד הדברים שאנחנו רוצים לעשות ולחשוב עליהם,
זה אם אני רוצה לתאר איזה משהו שהוא רחוק, אז מה שאני רוצה בעצם כאן זה לטשטש את המפגש הזה. שהמפגש הזה לא, שהעין לא ממש תראה. אז אתם רואים את זה? פה זה נורא ברור. אתם רואים את זה, זה מטושטש. אז העין באופן טבעי, בגלל הרגישות שלה, היא תרוצנה הרבה יותר מהר. כמובן שאני לא רוצה שום דבר מהקו מתאר הזה של השמיים והמפגש של הנוף עם השמיים שהוא יהיה אחד. אני רוצה שכולו יהיה מטושטש, על מנת שהעין לא תגיע לשם. שלא יהיה מצב שמישהו יכול להגיד לי פה נגמר ופה מתחיל. למה? כי אני רוצה שאנחנו נשאר כאן. זה הנושא שלי. אני לוקח מכחול יבש ופשוט קצת עובר ומטשטש את זה, ואפשר עוד לעבוד על זה עוד הרבה פעמים ולסדר את זה. אני רק מראה לכם בתור איזשהו רעיון של חשיבה. לא מתכוון לגמור את הציור הזה ככה בזה, אלא רק להראות בעצם איך חושבים על זה ומה אנחנו רוצים לעשות. בואו נראה דבר כזה. יש לנו את הצבע של השמיים, יש לנו ציפייה שאנחנו נקבל את הצבע של השמיים, נקבל אותו במים. אבל זה שוב, זה תלוי איזה מין מים יש לנו, מה העומק שלהם, מה הצלילות שלהם, אם יש זרימה, אם אין זרימה. בעיקרון, המים כאן הם קצת יותר כהים, אתם רואים? נכון? מהשמיים. כן. רואים את זה, נכון? זאת אומרת, אפשר, אם אני עושה את רוצה לעשות את ההשתקפות כאן, אז תהיה קצת יותר כהה. כמו שכל הכניסות האלה של העץ הזה. איפה אנחנו? פה משתקף לי. בוא נשאיר קצת, כי יש לי השתקפות גם של ה... פה יש צמחייה, יש לי השתקפות של הצמחייה. זה כאילו הבעיר? כן, זה הסוג של הבעיר הזה שיש כאן. אני רק שם אותו ככה בשביל להתחיל קצת לקבל איזה רעיון. של הזה. תראו, כמו שאמרתי לכם, אנחנו לא... אתם אולי כן, אני לא איזה מכונה שיודעת בדיוק את הצבע מיד מיד, אלא... אני שם משהו, אני מסתכל, אני רואה שהוא עובד, אז ממשיכים הלאה. והציור, אתם יודעים, זה משהו שהוא מתפתח כל הזמן. זאת אומרת, יש לנו כאן מספיק זמן בשביל לפתח אותו ולראות איך הוא... איך הוא התפתח, מה זה הדבר הזה? אז אני אעשה הסבר שלי פה עשיתי. ותראו כבר הרעיון של ה... פה זה השתקפות, פה גם יש השתקפות קצת. הרעיון של הציור כבר בא, נכון, בא לידי ביטוי בעצם בצורה הזאת. זאת אומרת, יש לנו תכלת, שמיים. איך זה הולך שם השיר? מלמעלה ומעל. דור, יש פה משהו עם הבטריות, לא? כן. בטלפון שלך? שרה? אוקיי. אז יש לנו כאן איזושהי... התחלה של לציין משהו לגבי ההשתקפויות. פה הוא ממש זה, הוא ממש... מה קורה כאן? זה כאן, הוא מגיע. כן, הוא לא מגיע, ההשתקפות הזאת היא לא מגיעה. ההשתקפות הזאת מגיעה וזאת לא מגיעה. אם מישהו רוצה לחפש את ה... לא, חיפשתי לרגע את ההשתקפות של זה, והיא לא מגיעה, היא מגיעה לי לכאן, למים. אז היא לא בדיוק מגיעה. בוא ניתן את הפאנץ' של הציור. יש עליו צל יפה, אתם רואים יש עליו צל יפה. אני מת על הצל הזה, האפור הזה. זה קצר. שיש כאן על ה... שהגג קצת נותן השובח. אוקיי, תן את ה... נותן את זה. היה לי פעם מכחולים.
בואו ניתן איזה משהו. נראה איך הוא יעבוד כאן. כמובן על הרקע של הרקע האדום הזה. דרך אגב, אני אוהב להתחיל עם איזשהו רקע חם את את הציורים בנוף, מהסיבה הפשוטה שיש יש משהו ב בירוק, שאם יש מתחתיו אדום, בירוק, בכחול, שאם יש מתחתיו אדום, זה הופך את זה ל... יש איזו ויברציה מעניינת שקורית, שמדי פעם מבצבץ האדום ב... קצת יותר כה... מבצבץ האדום. היום אנחנו לא יכולים לעשות את זה. כי זה צריך כאילו להתייבש. אם את אומרת עם אקריליק... לא אקריליק. לא. אני לא שם שמן, זה אקריליק. ואם הייתי חושב על זה מראש, הייתי מכין שבוע מראש. אבל שבוע מראש לא חשבתי על זה, אז מה שיש... על אקריליק מתייבש מהר. כן, אקריליק מתייבש מהר. יש לי, אני שמתי עכשיו מהר, מי שרוצה. בסדר, אז יש לי פה את הבית הזה. עכשיו תראו, יש תנועה בתוך המים, רואים את זה? ממש תנועה חזקה. אז בעצם ההשתקפות היא מאוד... שמתי את זה. ההשתקפות היא באופן יחסי כהה. יחסי כהה, אבל יחסית לשמיים היא בהירה. אני תכף גם צריך יהיה להבהיר את השמיים. והכל יהיה בסדר. אז יש לי את ה... אם יש לכם שאלות או משהו, אז אפשר... האם דיסטורציה בגלל ה... מה זה? יש איזשהו מיבוש בכל זאת בהשתקפות? כן, עכשיו היא נמתח קצת, כן? זה... יש איזה... עם התנועה של ה... בגלל שה... לא, בגלל שה... המקל הוא טיפה עקום, בגלל זה. אני השארתי אותו, כי אני משנה את המציאות. אבל בגלל התנועה של המים... מה שקורה זה בעצם התנועה הזאת של הגלים, שקצת של התנועה, היא בעצם הופכת מקומות נוספים למראות. ואז מה שאנחנו רואים זה מראה שמשקפת מראה שמשקפת מראה. זה משהו שהוא מאוד מעניין בהתרחשות האופטית הזאת, שמה שקורה. אז זה בעצם יכול להיות קצת יותר ארוך, נגיד, ההשתקפות כאן. בואו נעשה פה את ה... קצת, יש לנו קצת צל שמגיע, והאדום הזה, מה עשיתי אותו עם זה? האדום הזה שנמצא כאן. עכשיו תראו, לא יכול להיות, יכול להיות אבל לא יכול להיות, זאת אומרת זה לא מראה, מים זה לא מראה, אז אני גם לא רוצה שיהיה מצב שאני מצייר את השובח ואת ההשתקפות שלו אותו דבר, אחרת זה מתפקד בו אותו דבר. אז אנחנו רוצים שזה יהיה באיזשהו אופן קצת יותר מטושטש. עכשיו, מה שאני רוצה לתת, אני אקח את הרוס סיינה, אני עובד עם רוס סיינה, אתם יכולים גם לעבוד עם אוקר, צהוב אוקר, זה משהו ככה, צבע שיכול להיות. בוא נוסיף לו טיפה, נחמם אותו טיפה. מה אתה מערבב עם שמן? אני... כן, יש איזה מין מיקס כזה שעשיתי אותו. זה פה זה יותר חם, ההשתקפות הזאת. עשיתי אוקר עם כחול קובלט, וקצת לכלכתי אותו קצת עם עוד איזה צהוב. אבל באופן עקרוני, נגיד, לא... לא צריך לסופר מת קולרים ועליהם להלביש את השיח? מה, אחר כך? פה אני עושה את ההשתקפות עכשיו. אני לא בטוח שזה, אני רוצה אולי להיכנס קצת ואז לעשות את השיח. אני לא רוצה לעשות איזה צבעות כזאת, אני רוצה לצייר, אבל כן, את צודקת שיש מקומות, נגיד פה, כל החלק הזה הוא חלק אטום. אבל פה יש לי קצת שזה משהו מההר וכו'. אני פשוט רוצה להתקדם קצת בציור.
ולהראות לכם כל מיני מקומות, ולאו דווקא, לאו דווקא שעכשיו אנחנו נעשה איזשהו ציור שלם. בסך הכל אני רוצה שאתם תציירו עוד מעט, והרעיון הוא לראות קצת איך אפשר להתחיל את הציור הזה, איך אפשר לחשוב עליו בצורה כזאת שהוא מקדם אותנו, ולא סתם שאנחנו צובעים את מה שאנחנו רואים, ואין לנו סדר והיגיון. הציור, תזכרו, הציור הוא בעצם דיאלוג שלכם עם הנוף, עם מה שאתם רואים. אז בצורה כזאת אפשר לחשוב על זה ולפתח את זה. פה הם טיפונת יותר בהירים ויותר קרים. ואז אתה מכניס כאילו את המים ביניהם אחר כך? פה, את השמיים וזה, אז אני מחפש את זה, אני לא, זה לא איזה, את רואה שזה לא צביעה, כן? יש לי כאן, מכאן, יש לי, אני רואה את ההשתקפות של השמיים, כן? במקומות האלה, כן? או שזה קצת יותר כהה, יש לי פה קצת השתקפויות. דרך אגב, נקודה מעניינת לזכור אותה. בין העצים שאנחנו רואים את השמיים, זה לעולם יהיה יותר כהה מאשר השמיים עצמם. זאת אומרת, האזור הזה כאן, מאחורי העץ, כן, האזור הזה, הוא יהיה יותר כהה, השמיים יהיו יותר כהים. זה איזושהי תופעה שבעצם בגלל הצפיפות של העלים והענפים, נוצרת איזושהי היצרות כביכול של המעבר של האור, ואז זה יהיה יותר כהה. אם אנחנו נעשה את זה באותו צבע, זה יקפוץ קדימה. ככה שגם כאן, בהשתקפות הזאת, אנחנו רוצים לראות שזה קצת יותר כהה השמיים, ולאט לאט זה יקבל את הטון הנכון שלו. אבל זה שאתם שואלים שאלות, זה גם מראה לי מה אני שוכח להגיד או לעשות, וגם מחדד את הנקודות האלה של בעצם על מה לשים לב, על מה להסתכל. אני רק רוצה לעודד אתכם, שיש לכם שאלות, הערות ודברים כאלה, תוך כדי ההדגמה תשאלו וזה יקדם אותנו. אתה לא נותן את התחושה של העלים למטה? שזה אחר כך, או שזה נראה לך מיותר להיכנס לתוך? אני לא רואה את זה בכלל. אני רוצה לתת איזשהו כיוון לדבר הזה. אני באמת בשלבים ראשונים של הציור, ומה שאני מחפש זה קצת לשים אותו פה, לראות לאן אני הולך, לראות מה הציור רוצה, כן, איך שאומרים, כן, מה לאן הוא רוצה ללכת. וכמו שאמרתי, זה דיאלוג. זאת אומרת, זה משהו שהוא הוא לא בהכרח סופי. כן? אני יכול לראות משהו שיכול לעבוד, ופתאום הוא אולי לא יעבוד. נשים אותו ככה בשביל ההדגמה, קצת להראות את ה... אמרנו שזה יוצא ככה וזה ככה, נכון? הוא יעד לפה. קצת יורד למטה. אז פה אני מקבל איזה... זה יהיה זה. פה יכול להיות שייצאו קצת לכאן. בריאות. אני שמתי שמן וטרפנטין ביחד, ככה קצת, כן, לתת איזה משהו. פה אני רואה מאחורי העץ. איזה יחס שמים שמן וטרפנטין? מה זה? שמן עם ליקווין או שמים? אפשר לשים שמן עם ליקווין, כן. אני לא משתמש בליקווין כאן. פה יש לי צל של העץ, איזה כתם כהה שעכשיו פתאום הגיע. והוא נחמד לי מאוד, כי אני רוצה לשים כאן לשים איזה כהות. גם כאן יש לי כהות, גם פה יש לי סוג של כהות בתוך העץ. אקבל
קצת תחושה של כהה ביחס לשמיים וגם ביחס ל... אני אעשה את השיחים האלה אחר כך, את האפורים האלה. כן, שהם יבואו, הם אחרונים כביכול, אז אני לא, יש איזה משהו בחשיבה שלי שאני רוצה לראות אותם מאחורי, זאת אומרת לפני, אז נניח אני אשים את אלה פה קדימה, זאת אומרת, ועליהם יבואו האפורים שיסתירו אותם בשלב קצת יותר מאוחר. מה זה? את זה? לקחתי אולטרמרין קובלט עם קצת צהוב קדמיום לייט, שזה יכול להיות נחמד. פה אני רוצה צהוב, לא צהוב, ירוק כחול, שדיברנו על זה קודם. בואו נהרוס כאן איזה משהו, להרוס במובן החיובי של המילה. להרוס אני אומר זה לקחת צבע שהוא זוהר והוא יפה על על הפלטה וקצת לדכא אותו על על הציור. פה זה ככה, נשים אותו כאן. אתם זוכרים, זה כאילו השדה מאחור שלאט לאט הוא יתכסה בעוד כל מיני עשבים וצמחייה, אבל לתת איזשהו טון. אתם זוכרים שאמרנו שזה 1-2, נכון? אז האדמה היא תהיה בעצם יהיה לנו כאן איזה משהו שהוא... שים אותו טיפה, שאולי יבצבץ כאן מאחור. נכון, אז אמרנו שמיים, אדמה, הרים וזה. אז בעצם יש כאן איזה משהו שמתחיל. בואו נחזור רגע. אל ה... מה זה? השמיים השונים. שמיים זה מקור האור שלנו, נכון? זה מקור האור שלנו, רוצים לזכור את זה. אז בשלבים הראשונים יש משהו שאפשר... טוב, ניתן לו פה, אחר כך נטשטש אותו קצת. יש איזה משהו בזה שאיך שהציור מתפתח, שאפשר לראות אותו צומח ככה מול העיניים. אני אומר פה איזה השתקפות, פה יש לי עוד איזה אחד כהה קצת עם הצד ימין שלו גם, והשתקפות שיש כאן, וההשתקפות הזאת שיש לנו, שיש כאן, עם איזשהו ירוק. תראו, זה ציור עם הרבה מאוד אינפורמציה. זאת אומרת, יש פה ציור מורכב, שצריך להשקיע בו זמן, גם בגלל ההשתקפויות וגם בגלל ריבוי האלמנטים שיש בו. ואני חושב שהוא אתגר מעניין שאתם יכולים לנסות להתמודד איתו. תראו. מה זה הבליטה הזאת? איזה בליטה? שעוד לא צבעת בצד שמאל למטה. זה? זה השתקפות של ההר, זה. זה השתקפות של ההר במים. כן, במים, בדיוק. המים הם פה, זה המים שלי. אוקיי, עוד לא צבעתי אותו. פה יש לי איזשהו עץ. אז אני בהתחלה רוצה להסתכל על זה, לא לתרגם את זה מילולית בתור איזשהו, מה זה הדבר הזה, אלא לראות, אוקיי, יש לי כתם כזה, כתם כזה, כתם כזה, כתם כזה, וזה לאט לאט יותר ויותר מתארגן. אם אני אתחיל לחשוב כל הזמן על איך קוראים לזה, ולצייר את איך שקוראים לזה, רחוק אני לא אגיע, כן? אז זה משהו שאולי כדאי לחשוב עליו, אפרופו על מה שאנחנו מסתכלים, כן? ככל שתסתכלו ותראו יותר כתמים ויותר צבע, ככה זה יהיה יותר נכון לטעמי להתבונן במציאות, לצייר אותה, לתרגם אותה, לפרשן אותה, ובסופו של דבר יצא לנו ציור יפה. בואו נראה את זה, איך הוא? קצת כחול, נהיה לי קצת כחול, זה האמת, ההשתקפות, נכון, רואים את זה? כן. נהייתה, יש איזה משהו סגול בזה, נכון? פתאום היא סגיל. אבל יש גם בתוכה העץ הקטן הזה. העץ הקטן הזה, הוא גם השתקף.
אז מה שאני אומר כל הזמן, עדנה, ותשימי לב, תשימי לב לזה, שיש מה שאני רואה, ויש מה שאני מתרגם, ומה שעוד יש זה איך אני חושב על השלבים של הציור. אם אני נותן לכל דבר הכי קטן להפריע לי, אז אני רק מתעסק בכיבוי שריפות. אבל אם אני רוצה לראות, אוקיי, אז יש לי פה את העץ, הוא משתקף כאן, נכון? כמו שאמרנו, הוא השתקף כאן בסוף, אז הוא השתקף כאן, אני אעלה אותו אחר כך על זה, אעלה אותו אחר כך על זה, ישתקף את הדבר הזה. אבל יש משהו יותר חזק הקטם הזה, שנמצא כאן ביחס לבעיר הזה, שעליו יבואו הדברים. זאת אומרת, זה שאת רואה הרבה זה טוב, אבל לפעמים זה לא טוב. כן, זה לפעמים זה באוכרנו שאנחנו יותר מדי רואים וחושבים שזה חשוב. הציור, המטרה שלו היא להגיד, הצייר, זה מה שהוא צריך לעשות, הוא צריך להגיד מה חשוב. מה חשוב? אתה תחליט מה חשוב, מה מעניין. לכן אמרתי לכם בהתחלה, אתם צריכים לבחור איזה משהו שמדליק אתכם. זה, ואז זה עובר, כן? מישהו שמסתכל על הציור, זה עובר אליו, אומר, וואלה, איזה יופי, הבן אדם בא, ישב, וצייר איזה משהו, וזה עובר אליי, כן? אז זה לא כל ענף וכל, זה, וכל דבר הכי קטן שאנחנו רואים, הוא באמת חשוב לצייר אותו. אז בציור... מה זה? גם במים, כשאת עושה את הרישום, גם במים כשאת עושה את הרישום, את עושה את האלימינציה הזאת של מה חשוב ומה זה. כן, גם הייתי יכולה לבחור לא להכניס את זה. נכון. אבל אני אומרת, אם אני רוצה להכניס את זה, כן. אני אכלת לכם מראש במים. ודאי, תשמעו, מה, צייר זה לא מישהו שעושה עבודה של מישהו אחר, צייר זה בן אדם שלוקח החלטות, חושב. מה זה? זהו, אז מי שלא אוהב להחליט, תקראו לי, אני אחליט בשבילכם. זה אחד הקשיים. כן, לא, זה ברור. העניין הזה הוא ממש, ממש ברור שלצייר זה לא להעתיק את המציאות. מי שחושב שלצייר זה להעתיק את המציאות, אז הוא במקום הלא נכון. לצייר זה לפרשן, זה להגיד מה חשוב, מה מעניין, להראות דווקא את הדברים... מנקודת המבט שלך. מה זה? מנקודת המבט שלך. כן, בדיוק. אתה צריך לקחת אחריות ולהגיד, זה מעניין אותי. ויש הרבה מצבים שמה שמעניין אותך לא מעניין אף אחד. נכון? זהו. אני ציירתי פרות מחרבנות ואמרו לי, מי זה מעניין? מי זה מעניין? מה זה? את הפרות זה מעניין? לא, את אף אחד זה לא מעניין חוץ מאשר אותי. תלוי מה כתבת על זה. מה האוצר כתב על זה, זה נסים ונפלאות. אז הנה, כבר חיסיתי קצת את הערים מאחור ויצרתי טיפונת איזשהו קונטרסט קצת יותר של הנושא והבד הוא מפסיק לעבוד איזושהי פונקציה, אז אפשר להתחיל לראות קצת את הציור. אני רואה שפה אני צריך לסדר קצת את הרישום של ההשתקפות ולהמשיך לעבוד על הציור. אז בעצם מה שיש לי כאן, יש לי את ההתחלה של השמיים, יש לי את המפגש של ההר עם השמיים, יש לי כאן את ההשתקפות, שבעצם זה הנושא שלי. האלמנט המרכזי שלי זה השובח הזה שנמצא כאן, שהוא די מתחיל לבלוט בכל הקומפוזיציה. באופן טבעי, בגלל המים וכולי, אז האזור הזה יהיה קצת יותר כהה מאשר האזור הזה, קצת פחות קונטרסטי. זאת אומרת שהמפגש כאן בין ההשתקפות של ההר לבין השמיים יהיה יותר חלש מאשר המפגש כאן, וזה מה שייצור את העניין כאן ואת ההשתקפות כאן. זה לא יכול להיות ששניהם ידברו באותה עוצמה, שהם יהיו באותו כוח, כי אז הציור מאוזן לגמרי והוא משעמם. חייבת להיות איזושהי תנועה בין מה שאני יודע יותר למה שאני יודע פחות, בין הצליל לבין ההד שלו, או בין הצורה לבין ההשתקפות שלה. ובצורה כזאת זה יכול בהחלט להיות מעניין, הציור הזה שהוא ציור של השתקפות. כן? אז אפשר לחשוב על זה בצורה כזאת. כן? נעשה פה קצת איזה...
שמונה, משהו. שנייה, עשית פתאום פק. ממש. זה יכול, אני רק סוגר קצת שהעין שלי קצת תירגע מבחינת האקשן שיש בציור, שאני אוכל לראות קצת יותר לאן אני רוצה ללכת. אז עכשיו, הוורודים האלה, אתם רואים אותם, הם כבר לא כל כך מפריעים. זאת אומרת, יש איזה משהו, אוקיי, אז פה יש לי את זה, אבל סגרתי כאן, וסגרתי טיפה כאן, ויש לי פה את ההשתקפות, שאני צריך לעבוד, להזיז את העץ טיפונת ימינה, קצת לעשות אותו טיפה יותר פה מסביב לשובח, לסדר פה את זה, קצת לעבוד על הנוף כאן, אם תעבור איזה ציפור, נכניס אותה פה למעלה, ואפשר יהיה לסיים את הציור. זה כמובן ייקח כמה שעות טובות, אם אני רוצה ממש לעבוד עליו ולהשקיע לפרטי פרטים. מבחינת ההדגמה, אני חושב שעשינו צעד משמעותי, לראות איך אנחנו מתחילים ציור, ואני מקווה שבאחד הימים נעשה הדגמה איך מסיימים ציור. ומגיעים מבחינתך, לחתימה. מבחינתך, כשאתה מסיים את הציור, אז האדום הוא רק מלמטה, נכון? אדום הוא מלמטה, והוא יהיה... פה ושם הוא יבצבץ, אני לא מתכנן איפה הוא יבצבץ ואיפה לא, אתה לא משתמש בו בתור איזשהו קטע אבל... פתוח. יכול להיות שהוא במקום מסוים הוא יבצבץ, והוא לא יפריע לי. פה ראית שזה יפריע לי פה, כן. סגרתי אותם, את רואה, זה קצת מרגיע פה, נכון? זאת אומרת, קודם היה שני נקודות כאלה, שתי נקודות כאלה ש... כן. שקפצו כאן, ועכשיו זה קצת יותר, קצת יותר רגוע. בוא נעשה רגע פה את הסגול הזה, לפני שאנחנו משתחררים לעבודות. פה יש לנו את איזשהו צבע כזה, שאני אשים אותו כאן מעל. כן, רק אשים אותו בשביל לראות את ה... כן, רק לראות את זה ככה בשביל לצורך ההדגמה. כמובן שיש לנו... יש לנו כאן איזה אבן, שאחר כך יכולה להשתקף כאן, יש פה עוד איזה משהו. שאפשר... אוקיי, אז זה כבר שלבים קצת יותר מאוחרים, אבל מבחינת העניין, מה שאפשר לראות, נניח את הרקע כאן, את הטונים היותר קהים שיש בפנים, שלושה סוגים של, שלושה או ארבעה סוגים של ירוקים, עם הצמחייה הזאת, שגם אותה אפשר לעשות, לתת לה עוד איזה עומק. נגיד טון קצת יותר כהה בחלק התחתון שלה, היא קצת יותר עומק, ובצורה כזאת עוד יותר להעמיק את התלת ממדיות של הציור. נערה אחרונה, לפני שאנחנו מתפזרים לכל אחד לציור שלו. יש לנו צבעים משלימים, צהוב וסגול, כתום, נגיד אדום וירוק, כחול וכתום. ואני באופן שיטתי, כשאני רוצה לשבור צבע, זאת אומרת, אם אני רוצה לשנות את הסגול קצת, אני אוסיף לו צהוב. עכשיו, יכול להיות שזה לא יהיה צהוב לימון, אלא יכול להיות שזה צהוב אוקר, או צהוב רוסיינה. אבל אני אחשוב על צהוב. אוקיי? אני רוצה לשנות את השמיים קצת ולהפוך את הכחול לסוג של אפור. אני אחשוב על כתום או סוג של כתום. ובצורה כזאת הצבעים עובדים ביחד. אז פה עם הסגול הזה שקצת רציתי להקות אותו, לקחתי קצת עוד טיפה מהכחול ועוד טיפה מהאוקר, מהרוסיינה שהוא צהוב, וקיבלתי את הכתם הכהה הזה. שאפשר לראות שגם כאן יש לי משהו מהרוסיינה, זאת אומרת, זה כביכול בשפה האימפרסיוניסטית, שצבע אחד משפיע על צבע שני, וכל הצבעים מופיעים בכל המקומות, אז יש לי איזשהו דיאלוג בתוך הציור של הצבעים. וזה דברים שהעין קולטת אותם, העין רואה אותם, העין רואה את ההרמוניות, כן? זאת אומרת, צריך להיות איזה משהו מכאן, מהכחול הזה כאן בשמיים. ומשהו מכאן צריך להיות כאן, ובצורה כזאת יש איזשהו דיאלוג. כן, יש לנו פה בשמיים, פה שמתי קצת רוסיינה, אם אתם רואים את זה, פה קצת מה זה הרוסיינה? רוסיינה זה כמו אוקר, קצת יותר כהה. יש רוסיינה ויש ברנסיינה. ברנסיינה זה השרוף שלה.